אהלן, ברוכים הבאים לשיעור הרביעי. היום אני רוצה להראות לכם משהו מאוד מאוד פשוט וקצר, איך בעצם אנחנו מייצאים את הקובץ שלנו בתור MP3, קובץ שאחר כך אפשר להעלות אותו לכל מיני אתרים, ובעצם זה פודקאסט שימושי. אז כאן יש לי את הפתיח שיצרתי, שאיתו אני רוצה לשמור אותו בתור קובץ נפרד, שאני לא צריך כל פעם מחדש לעשות את זה, אלא אני יכול להשתמש בו בכל פרק חדש שאני מתחיל, אני פשוט מביא עוד קובץ MP3, שזה הפתיח שלי, קובץ קבוע. הפתיח נשמע ככה. הכל דימורים. עם יובל מלכה. אוקיי. מה שאני עושה, דבר ראשון, אנחנו צריכים להתקין איזשהו תוסף לאודסיטי ששלחתי לכם אותו בעבר. זה נקרא Lame for Windows. וזה פשוט קובץ שמאפשר לאודסיטי לעבוד עם כל מיני קבצים אחרים, MP3, כל מיני AAC וכל מיני דברים של טלפונים גם. אז יש פה הוראות מאוד פשוטות, פשוט חפשו Lame לאודסיטי, תגיעו לדף הזה, ויש פה Windows, הולכים לאודסיטי ומורידים, מתקינים ומסיימים עם זה. כאשר אנחנו נמצאים באודסיטי ויש לנו את הקובץ כבר מותקן, אז כמובן שאחרי שאנחנו מסיימים להתקין אותו, אם אודסיטי פתוח צריך לסגור ולהתחיל אותו מחדש. אם התקנו אותו ואנחנו פותחים אודסיטי אחר כך, אז הכל בסדר. ועכשיו זה נורא פשוט, הולכים לפייל, אקספורט, יצא, ושומרים את הקובץ כ-MP3. אנחנו ניתן לו פה שם, אז אנחנו יכולים לכתוב לו פתיח הפודקאסט שלי, MP3, נבחר איפה אנחנו רוצים לשים את הדבר הזה, אני סתם אשים אותו פה באיזושהי תיקייה, ואנחנו שומרים אותו. פה אנחנו, יש פה כל מיני שאריות בתגית מהקובץ שהבאנו, מהקובץ הזה של טכנו-אק שהבאנו, אנחנו לא צריכים את זה כרגע, כי אנחנו יוצרים קובץ חדש, אנחנו עושים אוקיי, וטק, הקובץ מוכן. אז עכשיו, אם אנחנו נפתח חלון חדש, נעבר רגע את הקובץ הזה פנימה, אנחנו הולכים לאימפורט, אודיו, וזה נמצא תחת ספריות, פה שמתי את זה במוזיקה, הנה אתם רואים זה הקובץ, פתיח לפודקאסט שלי, למה אתה זז? אני רק רוצה להזיז את זה, זה לא פייר שאתה זז אתם ככה, בלי שמבקשים לך, באמת. אז אנחנו ניקח את הפתיח לפודקאסט שלי, אנחנו נעביר אותו לתוך אודסיטי, סליחה, אנחנו עשינו אימפורט, אז אנחנו פשוט נלחץ עליו פעמיים, והנה הקובץ הזה כאן, עכשיו בואו ננגן אותו ונראה מה יש לנו. הכל דימורים, עם יובל מלכי. כן, ואתם יכולים לראות, למעשה זה קובץ אחד, אין פה שני קבצים כמו שהיה לנו קודם, כי לקחנו את הכל והפכנו אותו לקובץ אחד. אז ככה למעשה אנחנו לוקחים את הפתיח שלנו ושומרים אותו בתור MP3, בהדגמה הבאה אני אראה לכם ממש איך אנחנו יוצרים פודקאסט של דקה ומייצאים אותו ובעצם יוצרים את הקובץ פודקאסט הראשון שלנו. אז חכו לסרט הבא.